את הספר של הנוצרים כדי לדעת מה תשיב לאפיקורוס. קודם כל יש מחלוקת מה פירוש דמה שתשיב לאפיקורוס. הווה שקול ללמוד תורה, זה העיקר, ללמוד, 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 יחד עם זה קצת זמן, לא, מה שתשיב לאפיקורוס. יש אומרים לא, הווה שקוד ללמוד תורה, ואז ממילא תדע מה להשיב לאפיקורוס. אני לא צריך לדעת את הדברים של אפיקורוס כדי לדעת מה להשיב. כשאומר לי משהו, אני משיב. מה? למה אני צריך לדעת? זה מחלוקת. המהר"ל אומר, הווה שקוד ללמוד תורה, וגם תלמד קצת מה להשיב. הרב שיוד אומר לו, תלמד תורה, ואז ממילא תדע מה להשיב. עכשיו, כדי ללמוד מה להשיב, זה לא אומר שאתה צריך ללמוד את דבריהם, אלא אתה צריך ללמוד דברי גדולי עולם שישיבו. אז אתה יודע מה להשיב. כדי לדעת מה להשיב לאריסטו, אתה לא צריך לקרוא אריסטו. זה גם לא יעזור לך. מי אומר שתדע מה להשיב? אלא תקרא מורי נבוכים, הוא אומר לך מה להשיב. לאפיקורוס. אבל אפשר לומר, אני לא צריך ללמוד מורי נבוכים בכלל. מה להשיב לאפיקורוס? זה בכלל אותו אפיקורוס, אז ואז, היום. אלמד תורה, ידע מה להשיב. אבל הרמב״ם סובר שכן צריך לשתוב. הוא ודאי היה חייב להשיב. תלוי בדורות. מה חיפשתי? אוקיי. אבל לכל הדעות, אז כמובן, הרמב״ם, כדי לדעת מה להשיב לאריסטו, היה צריך לדעת מה אריסטו אומר. אומנם יכול לשבת בבית, וכל מי שישאל אותו מה אריסטו, נשאלה שם אריסטו, הוא יענה. טוב, אבל זה בסדר אם באים שואלים בעל פה. אבל אם מפוזרים בעולם, צריך לכתוב, בשביל זה צריך לקרוא. אז תלמידיו, חכמי מונטפליה, שאלו מה הרב קורא אריסטו, מה זה צריך להיות, אז הוא עונה באגרות. אני, התורה היא איילת אבים ואיילת חן, ובה אשגה תמים, אבל לקחתי לה טבחות המוניות ורקחות, המוניות ומואביות וצידוניות, לדעת להראות את עמים אתיופיה. כלומר, להראות את היהודים שנלכדים במחשבת העמים אתיופיה. והוא אומר, וזה מצער אותו מאוד, כי נתמעתה עונתה. זה על חשבון לימוד תורה. אבל לא הייתה לו ברירה. אם אתם לא מאמינים לי שהתורה היא ילד אבים וילדכם, הספר הזה, משנה תורה, לא זזתי מן החדר 10 שנים. החידה אומר שכשהוא גמר לכתוב מורה נבוכים, הוא קם בחדר אפל, ראה שתי דמויות זוהרות באפלה. אחת זה אביו, רבי מימון הדיין, השני לא הכיר. אמר לו, אביו, הבאתי מישהו, רוצה לומר לך משהו, זה משה רבינו. אמר לו משה רבינו, שכוח, עבודה טובה. נוסח ב', חזק וברוך, עבודה טובה. אז זו הייתה לו ברירה. הרב קוק כותב על חנוכה, ללמוד את הדברים האלה, בלי להיפגע, גם כשצריך, זה כמו לרוץ בגשם בין טיפות המים. רמב״ם, הלכות עבודת כוכבים. פרק ב', משנה הלכה ב'. ספרים רבים חיברו עובדי כוכבים.
בעבודתה. היח עיקר עבודתה. ומהמעשה ומשפטיה. ציוונו הקדוש ברוך הוא שלא לקרות באותם הספרים כלל. ולא נערער בה ולא בדבר מדבריה. אפילו להסתכל, בסדר, בדמות הצורה, איזה פסל, אסור שנאמר, אל תפנו אל אלילים. ובעניין הזה נאמר, ופן תדרוש לאלוהם, לומר, איך יעבדו, שלא תשאל על דרך עבודת המלאכי, אף על פי שאין את העובדה. הוא לא רוצה לעבוד, הוא לא מתעניין בנצרות, הוא רק רוצה לדעת מה הם אומרים. שדבר זה גורם להיפנות אחריה ולעשות כמה שהן עושים שנאמר וסכן גם אני. אתה מושפע. אין דבר כזה שאדם לא מושפע על ידי מה שהוא קורא. וכל הלווים הללו לווים. הרי זה לוקה. ולא עבודת כוכבים בלבד הוא שאסור להיפנות אחריה במחשבה. אלא כל מחשבה שהוא גורם לו, לאדם, לקור עיקר מעיקרי התורה, כמו אריסטו, שכופר בהשגחה האלוקית, כופר בנבואה, כופר בתורה מן השמיים, ועוד דבר רביעי ששכחתי. זה במאמר של הרב קוק, על הרמב״ם. מה? מה רביעי? תורה מן השגחה, מה? קדמות העולם אולי, לא זוכר. השגחה אלוקית, נבואה, תורה מן השמיים, ועוד איזה משהו. ולא נסיח דעתנו לכך ונחשוב ונמשך ונמשך ריב ולב, מפני שדעתו של אדם קצרה, ולא כל הדעות יכולים להשיג האמת על בוריו. איך אתה יודע שלא תתבלבל? איך אתה יודע שלא תשתכנע? הרי יש הרבה מסרים שהם מסרים סמויים. הספרות בעלת ערך, המסרים הם סמויים, הם לא גלויים. מה זה מסר סמוי? מעשה ביהודי שלא יודע לקרוא. אז הוא אומר, ריבונו של עולם, אני רואה צאן. אם תבקש ממני משהו מהצאן, אתן לך. אני סיפור מפורסם. סיפרתי לילדים בגן. מה אתם אומרים לסיפור הזה? שילמד לקרוא. לא נפלו בפח הילדים. מה, ככה מתפללים? אתן לך כבש? אלא צריך ללמוד לקרוא. אז זה בסדר שאני מספר להם. או-או. הרבה מגיע לתפילה מאוחר. למה? אומרים, החסידים, הוא עולה לשמיים כדי להתפלל עליהם. היה שם ליטווק, מסנגד, אמר, יא. טוב, כל כך אמרו לו, בסוף הוא אמר, אני אבדוק. הלך לבדוק, הוא יוצא מוקדם מן הבית, דופק בדלת של אישה, מי זה? וסיר, מה אתה רוצה? הבאתי לך עצים לאש, אבל אין לי כסף, לא חשוב. נכנס, שם עצים, מדליק, לאלמנה, בודדה, זקנה וזה. מגיע באיחור. ומחרת, אומרים, החסידים, הוא היה בשמיים. אמר הליטווק, אם לא למעלה מזה. ואי אפשר להביא עצים לפני התפילה, לא? זה צריך להיות בזמן התפילה. אי אפשר היה תפילה, אי אפשר לפני התפילה. צריך בזמן התפילה. אנחנו יודעים של מי הסיפור הזה, של פרץ. כופר גדול, כלומר, יש יהודים. הם מתפללים, אבל אין להם לב. אין להם מצוות ואין מחפרו. לא אכפת להם מאנשים. וכולו, וכולו. אלא, אז
היא מסכנה קר לה, והוא מתפלל. זה המסר הסמוי. פעם סיפרתי את זה, מישהו אמר לי, הוא סילף את הנוסח האמיתי של הסיפור, על אדמור אחד, שבאמת הוא היה הולך לפני התפילה. אז זה בסדר. אמנם לפני התפילה אסור להתעסק, בסדר. לפני עלות השחר, גם לצורך מצווה אפשר. הוא סילף. אבל אדם תמים, הוא לא קולט את המסר הסמוי. אז איך אתה יודע? תקרא דברים של עובדי עבודה זרה, של כופרים, וטיפול במסר. לכן אסור לקרוא. הרמב״ם אומר במיוחד. הוא אומר, זה כמו הסנהדרין, שחייבים לדעת הלכות כישוף. אף על פי שאסור ללמוד כישוף. למה? יבוא מחשב. לדון אותו, למוות. איך אני יודע אם הוא מחשב? אולי הוא לא מחשב? אולי הוא להטוטן? צריך ללמוד הלכות כישוף. סנהדרין למדו הלכות כישוף. מאימו? שאול בא לשאול את בעלת האוב. זאת הייתה אימו של בניהו. מה? של? אבנר. אבנר. מה? אימו של אבנר, הצדיק הגדול, הייתה... וזה? לא, חכמים שלחו אותה ללמוד את זה שתשמש, איך קוראים לזה, עד מומחה בסנהדרין. אז זה מיוחד. זה יוצא דופן, אין ברירה, כמו מרגל, הוא חייב להיות בשטח אויב, אז הוא מתחפס כמו ערבי, מדבר ערבית, הוא ענל בל חזלה, לומד לקלל בערבית, באופן אינסטינקטיבי, כן, מתגלח, שורט, אומר, אוף, וזה, הוא ענל בלק, זאת אומרת, הוא צריך גם זה ללמוד, מה אפשר לעשות, אין ברירה, הוא מרגל, פיקוח נפש, זוכה הכל. פעם בחורה, להתייעץ איתי, אני מרגלת. שמלה ארוכה עד הרצפה, שרבונים ארוכים, הכל. כן. גמרתי, שנה ריגול, להמשיך, כן, מצווה גדולה. אבל איך אני לא אתקלקל? אמרתי, זרים מאוד, כולם שקרנים. מרגל הוא שקרן מקצועי. בסוף, תשקרי סתם. אני אומר, זה נכון מה שאתה אומר. שמתי לב. מרגלים, מרוב שמתרגלים לשקרי, איך אני אעשה? תקראי כל הזמן ספרי מוסר. לא בעברית, כמובן. ספרי מוסר שכתבו גויים. טוב, בסוף היא אומרת לי, תגיד, תלמיד ישיבה יסכים להתחתן איתי? אמרתי לה, רובם לא. אבל את לא חייבת להתחתן עם רובם. זה גם אסור על פי הלכה. את צריכה להתחתן רק עם אחד. אחד, תמצאי. טוב, הלכה. לא יודע אם דיבר אמת, או סיפרה לי סיפורים, מה זה משנה. אז המרגל, אין לו ברירה. אסור שיכירו שהוא יהודי. כן. פסיכולוגיה זה מורבב. דברים טובים, דברים לא טובים. יש עובדות, עובדות זה עובדות. יש פרשנות העובדות, זה בעיה. אז מי שלומד פסיכולוגיה, צריך שיהיה לו קשר עם רב. לא כל דבר, הוא שואל אותו, זה בסדר, זה לא בסדר. פילוסופיה, אין שום צורך ללמוד פילוסופיה, מי צריך? כל מה, הדברים הטובים שאמרו הפילוסופים, יש אצלנו יותר טוב. אנחנו אומרים מעיצה, הרמב״ם גייר את אריסטו. כל הדברים הטובים של אריסטו הכניס בפנים. כל הדברים הרעים זרק לפח, חטף מכות משני הצדדים. מי חסידי אריסטו איך אתה זורק לפח? מי מתנגדי אריסטו איך אתה מעיז לצטט? בסדר, הרמב״ם יודע מה הוא עושה. אז זה מעורבב, הפסיכולוגיה. גם בפילוסופיה יכולים להיות דברים טובים, מי אני לא צריך אותם. הרב קוק הוא הכיר כל הפילוסופים וכל הדברים הטובים, הוא הכניס בפנים, לא צריך. קיצור, אין צורך זה. ואם אני צריך, ומה זה להשיב לאפיקורוס? איזה אפיקורוס?
אף פעם לא פגשתי אפיקורוס כזה. איפה הוא? אני אשכנע את הנוצרים שם ברחוב? זה חבל על הזמן. נדבר על הקירות. הוא אוהב להתווכח דווקא. חושב, ישכנע אותי. מה? ישכנע יהודי שרוצה להתנצר. אז יש יד לאחים ולב אחים. הם מומחים. אני זוכר אחד ממנהיגי יד לאחים. כומר שהתגייר. אי אפשר לספר לו סיפורים. יודע את הכל. גם הספר של אברהם ליבני. איך קוראים לספר? מה? שיבת ציון נטלם. שיבת ציון. נטלם. כן. הוא כומר שהתגייר. הוא יודע את הכל. הוא לא צריך ללמוד. ליבני. קראו לו בצרפתית לבן, בלון. ליבני. אז הוא לא צריך. גם הרב של הטכניון, הרב אהרון תשאר ישו, גם היה כומר שהתגייר. אז אני לא צריך. הם יודעים את הכל, כתבו, וכולו וכולו. היה כומר, גם כזה, שבא לרב סודה. והיה רב סוקרמן. רב סוקרמן רשם את הכל, דברים שלו, דברים של השני, הוציא ספר, שכחתי שמו. תמיד אני שוכח. אחר כך רב סוקרמן ביקש שיכתוב הקדמה. הקדמה אני לא זוכר קראתי, אבל זה בספר. מה? ספר שלי חמישה כרכים על התורה. תלורות, פרשת וישלח. זה הקדמה שלי. שם של רב סוקרמן, ספר. וגם לא קראתי את הספר של רב סוקרמן. מתי אני פוגש נוצרים? אף פעם. לא זרים. כן. אז אתה מזכיר שלושה דברים לגבי אריסטו. לגבי? לגבי אריסטו. ארבע. אתה מזכיר שלושה, חידוש העולם והשגחה. רק שלושה. נבואה, חידוש העולם והשגחה. נבואה, תורה מן השמיים. זה ארבע. נבואה. תורה מן השמיים. מה אמרת? מה, מה שלושה? נבואה, חידוש העולם והשגחה. נבואה, חידוש העולם והשגחה. אז להוסיף, נבואה, תורה מן השמיים. תורה מן השמיים זה נאמר נבואה. ארבע, לא משנה. אבל אני לא צריך את זה. זה, זה, זה צועה. אונקלוס בר קלוניקוס העלה באוב אותו האיש. במה אתה נידון? צועה רותחת. הנצרות זה צועה. מה אתה מתעסק בצועה? הרב קוק אומר, היינו עוברים בלילה על יד ישיבת בולוז'ין, על יד כנסייה, הרחתי ריח צועה. אף פעם שהיה נקי, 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 נקי. אז לפעמים אין ברירה. אחות בבית החולים, היא צריכה לנקות, היא נוגעת בצועה. אבל סתם בן אדם יתחיל להתעסק בצועה, בשביל מה? ואין לנו מה ללמוד. היה תלמיד, הלך עם ספר של הפילוסוף קירקגור. הרב ציוד אמר, אפשר לעיין? זה מעניין את הרב? אמר, אם זה מעניין אותך, זה מעניין אותי. למחרת החזיר לו עם הערות בצד, ואמר לו שלוש מילים, אצלנו יש יותר טוב. כמובן, העתקתי את כל ההערות, ופרסמתי ב... איך זה נקרא? איתורי כהנים פעם. לא, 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 הרבה דברים. אז יש יותר טוב אצלנו, אין שם דברים. מי יודע מה. ללמוד פילוסופיה בשירותים. אני אפשר ללמוד פילוסופיה. אבל אפשר ללמוד פילוסופיה בשירותים. אלא אם כן, יש שם דברים על האלוהים. עיין, מעשה רב, בשירותים של רב צביטאו, ספרי פילוסופיה בלועזית. כי יש אומרים שאסור להכניס אותיות עבריות לבית שימוש. אומנם רוב הפוסקים מכירים, אבל יש שאוסרים. אז זה, יש פעם, הלכתי שם לשירותים,
בחרדת קודש. וראיתי שמונח ספר פילוסופיה בלועזית. אלא אם כן הוא מדבר על אלוהים. אבל הוא לא מדבר רק על אלוהים. יש הרבה חלקים בפילוסופיה. לוגיקה, כוונה היגיון, תורת המוסר, יכול להיות שיש שם אלוהים, מטאפיזיקה, שזה מעל העולם, יכול להיות אלוהים, ואפיסטמולוגיה, כלומר תורת ההכרה, אין שם אלוהים. אז שני החלקים האלה אין אלוהים, שני החלקים האלה, אולי כן, אולי לא, יודעים מה הנושא. אפשר, כי כתוב, שאל בן אדם, מלכת נתינה וזה, האם מותר, אני שאני יודע כל התורה כולה, האם מותר ללמוד חוכמה יוונית? הוא אמר בשעה שהיא לא יום ולא לילה, אז הוא מביא תפארת ישראל בשירותי. מה זה שעה שהיא לא יום ולא, כי כתוב הגיטה בו יום ולא לילה. חפש לך שעה שהיא לא יום ולא לילה. הכוונה לא. אבל בשירותים זה לא יום ולא לילה. לכן אפשר ללמוד חוכמה יוונית בשירותים. חוכמה יוונית זה פילוסופיה. חוכמה יוונית זה לא גימטריה וזה, אומר המהר"ל. כי מה זה יווני? אבל זה משפט פיתגורס. בסדר, אבל המשפט הוא לא קשור לפיתגורס. הוא לא קשור. חוכמה יוונית זה ספרות שלהם. בקיצור, כל הדברים האלה מיותרים. ומעשה רב, שהיה מתקשר אליי הרב אריאל רוט, שהוא דוקטור לפילוסופיה, והיה שואל אותי כל פעם, מה אני אומר על הפילוסוף הזה? זה בספר עולמות. ואמרתי לו, מה אני קראתי כל הפילוסופים האלה? כל הקשקושים האלה? אז איך אני יודע מה לענות? כי הוא שואל אותי. אז אני יודע מה לענות. הוא אומר ככה, הוא אומר ככה, וכן הלאה. והוא הדין הספר השני, שכחתי שמו, עולמות. מעל הפילוסופיה, זה מה שהרב קוק אומר על הפילוסופיה. טוב, זה אני לא צריך, יש הרב קוק. ועוד ספר אחד, מוסר בעולם חילוני. ולסיום, מעשה רב. בדיחות המעשה רב, כמובן הרב זה אני. כשהיינו ילדים קטנים, כנהוג אהבנו לעשות מעשה קונדס. היינו רואים הרצאה של מיסיונר. אז היינו נכנסים בלט, והמיסיונר היה אומר, ראיתי את האל, ראיתי, וכולם התמוגגו, ואנחנו עשינו, אז היו רוטפים אחרינו, זורקים אותו לחוצה, לא משנה. ככה עושים גם תענוג, גם מצווה. Pleasure, business with pleasure. באמת. צריך לעבוד את השם בשמחה. טוב, עד כאן, עם מילתא דבדיחותא.